לכבוד הוא לי להזמין את המדחף, המנוע, האנרג'ייזר של תנועה ענקית, מתן פלג, מנכ"ל אם תרצו. בבקשה. ערב טוב לכולם. בכיף. אורחים נכבדים ופעילי אם תרצו היקרים, אני גאה לעמוד היום מולכם באירוע מסכם של שנת עשייה כל כך מרשימה. שנה של צמיחה ושל הישגים מדהימים, שנה של התפרצות אנרגטית רעבה ורצון עז כל כך לעשייה. שנת הלימודים תשע"ד הוכיחה באופן חד משמעי שאין כמו תנועת אם תרצו במדינת ישראל. שום תנועה לא מסוגלת להניע כמות כזאת של אנשים ממקום למקום, במהירות כזאת, בספונטניות. שום תנועה לא מסוגלת להכתיב כזה קצב של פרויקטים, פרויקט אחרי פרויקט, מבצע אחרי מבצע. אנחנו עושים דברים מדהימים ביחד כגרעין חזק, וכל הכבוד לכל החבר'ה פה. זה באמת, זה לא אני האנרג'ייזר של התנועה הזאת, זה כולכם ביחד. זה אנחנו ביחד כתנועה. שום תנועה בארץ לא נהנית מכזו כמות של מנהיגים. אורן בוטבול, אורן חלפון, חגי דהן, בר שלב, בועז זעירה, אבישג מזל טוב, תום ניסני, איתן מאירסדורף, הראל אולפר, דניאל אוחנה, שרי נאמן. אני יכול להמשיך ככה שעה ורק לקרוא שמות של מנהיגים ציוניים בעם ישראל, מנהיגים של אם תרצו. עכשיו, יש כאלה שישאלו, יש כאלה שאומרו, מי שם אותנו, מי שם את אם תרצו לאחראים על חיזוק והשמירה של ערכי הציונות בישראל? מה מקור הסמכות שבשמו אנו מפנים אצבע ביקורתית כלפי האקדמיה וכלפי האליטות הישנות? מאיפה בא המנדט? מאיפה באה החוצפה? מהיכן נובעת היומרה להילחם בארגוני הדה-לגיטימציה עתירי המשאבים ועוד לחשוב שננצח? התשובה היא פשוטה, אף אחד לא הסמיך אותנו, אף אחד לא נתן לנו מנדט על כלום. אנחנו לקחנו אותו. וככה זה היה תמיד ולאורך כל הדורות. אף אחד לא פקד על משה רבנו להציל את העבד הישראלי מידיו האכזריות של הנוגש המצרי. גם אף אחד לא ביקש מעזרא ונחמיה לעבור בית בית בבבל ולקרוא ליהודים לשוב הביתה לציון. הרצל, ז'בוטינסקי, בן גוריון, טרומפלדור, אף אחד לא קיבל מנדט מאף אחד. כולם פשוט לקחו אחריות. מתוקף המצפון ומתוקף ההבנה שבמקום שאין איש, שיהיה אתה איש. מתוך תחושה של אחריות היסטורית כלפי עם ישראל. זה גבירותיי ורבותיי סוד הקסם של תנועת אם תרצו. לקיחת האחריות האישית וערך ההתנדבות הם המאפיינים הברורים ביותר של כל אחד ואחת מחברי התנועה. אנחנו לוקחים אחריות משום שזה הדבר הנכון לעשות. אנחנו מסתכלים שמאלה, ימינה, רואים שאף אחד לא מרים את הכפפה, אנחנו מרימים אותה. מי שמכיר אותי יודע שאני כל יום ביומו באמת מתרגש מהפעילים, מתרגש מהעשייה, דומע. אני נדהם מהאנשים, אני נדהם מאלון שוורצר. אני נדהם משיילה ברזינסקי, ומרוני סבלדי, ומאשר סוזין. אתם יודעים, פעם אחת הילד שלי בא למשרד, ילדים אומרים את האמת, הילד שלי נכנס למשרד ואומר, אבא, פה אתה גר? וכל הפעילים יודעים שכשהם מתקשרים אליי ב-10 בערב ו-11 בערב, אני במשרד. כי יש לנו אחריות עצומה, אנחנו מרימים פה מהלך מדהים. אני לא יכול לעזוב את המשרד, ואשתי, היא סובלת מזה, אבל היא מבינה, כי אנחנו בעול הזה ביחד. מי ייקח את זה אם לא אנחנו?
רוח הזמן. האתגרים העומדים בפנינו גדולים מאוד, יותר ממה שכל אחד מאיתנו מסוגל להבין. בערב מתרבים כוחות ברברים של טרור והרג. במערב מתחזקים הקולות האנטישמיים החדשים. אלו מממנים טרור נגד ישראל, ואלו מממנים ארגוני תעמולה שמנסים לשכנע את העולם של מדינת ישראל אין זכות קיום כמדינה יהודית ודמוקרטית. וכולנו יודעים שדה-לגיטימציה מובילה לדה-הומניזציה. הם מכשירים את המוחות של האנשים לג'נוסייד הבא. אנחנו צריכים להיזהר מזה, זאת המלחמה שלנו. העיקר שהחבר'ה משלום עכשיו בטוחים שרק אם ניתן את יהודה ושומרון הכל יהיה בסדר. איזו בדיחה, איזו רדידות. לא הטרור ולא תנועות החרם הבדילו אי פעם בין גוש עציון לתל אביב. בין קו ירוק לקו סגול, לקו כחול, בין יהודי דתי ליהודי חילוני, ג'ינג'י גבוה, נמוך. לכן החוסן הלאומי והאמונה בצדקת הדרך חשובים כל כך להווה ולעתיד. כי רק הביטחון בדרך יוכל לאתגרים הרבים העומדים לפתחנו. והעובדות בשטח, אגב, רק מוכיחות שיש לנו באמת אין ספור סיבות להאמין, ואין ספור סיבות להתגאות בדרך ובמפעל הציוני. כי זה המפעל הציוני שיוליד את המדינה היהודית והדמוקרטית, וזו המדינה היחידה במזרח התיכון שיש בה יציבות, ויש בה פריחה כלכלית ופריחה דמוקרטית וזכויות אדם. להבדיל משכננו בישראל חשים בני המיעוטים ביטחון מוחלט לומר מה שירצו ואיפה שירצו. אפילו חנין זועבי רושמת על דף עם לוגו של הכנסת לאב גבריאל נדף בוגד. מי שמע על הדברים האלה בכלל? כמה ביטחון יש לה? מאיפה מקבלת את הביטחון הזה אם לא מהמדינה היהודית והדמוקרטית, כלומר מהמדינה הציונית? המלחמה בשחיתות לא פוסחת על שום בית, גם לא מעל מקבלי ההחלטות בדרגות הגבוהות ביותר. ישראל נחשבת לעומת הייטק ופיתוח מידע ופיתוח מדעי, תוחלת החיים בארץ עם הגבוהות בעולם, כל כך נפלא. כל כך חשוב לשמר, לשפר ולהגן על אחת התקופות הטובות ביותר שחווה עם ישראל זה 3,000 שנה. אנחנו לא הולכים לוותר. אנחנו לא הולכים לוותר. אנחנו לא הולכים להרפות. לא מזמן אלון ואני פגשנו איזה סגן מפקד אוגדה, הוא ביקש לדבר איתנו. הוא אמר, תשמעו, אתם מנהיגים אם תרצו קצת זמן. הרמתם את האינטנסיביות של הפעילויות לרמה שאני לא מאמין. הוא אמר, תראו, אני לא נכנס... זה ספור אמיתי. הוא אמר, אני לא נכנס לכם לכסף, כי אני לא יודע מה הרמה שלכם, אבל אני לא בטוח שמערך גיוס הכספים שלכם מסוגל לעמוד בקצב שאתם מכתיבים. תהיו ערניים, והוא אמר את זה מדאגה. אני אומר את זה, אני חשבתי את זה יומיים על מה שהוא אמר, כי זה דבר רציני לומר, ואני חושב לקחת את התשובה את זה למקום אחר, לאויבי ישראל, ואני רוצה לומר ולהבטיח, אנחנו נגביר את הקצב, ואנחנו לא נרפה, אנחנו לא נרפה. אנחנו נסתדר. לפרק האחרון של הערב אני רוצה להזמין לבמה לעמוד לצידי את השותף הכי טוב שיכולתי לבקש להנהגת התנועה המדהימה הזו. במחיאות כפיים את אלון שוורצר.